רובנו מכירים את הים התיכון בערך מהזווית הזאת, מכירים יותר טוב את הצד הימני, את הצד של היבשה, ואנחנו הרבה פעמים מסתכלים לכיוון הים, ולא מצליחים יותר מדי להבין מה אנחנו רואים שם, רואים שם כל מיני דברים כחולים, ואנחנו לא תמיד מבינים שיש למטה עולם שלם, שוקק של חיים, אנחנו קצת יותר מכירים את ה-50 מטר הקרובים לחוף, האמיצים בינינו שוחים אולי ל-300 מטר, אפילו לקילומטר, 2-3, אבל הים התיכון זה דבר מאוד מאוד גדול, ואנחנו ננסה היום לצלול קצת פנימה, ולהכיר אותו קצת יותר לעומק. אז אני גדלתי כשבכיתה בבית ספר היסודי הייתה תלויה המפה הזאת, וסיפרו לי שזאת היא מדינת ישראל, זאת היא המפה של ארץ ישראל, ולא כל כך סיפרו לי שבעצם לישראל יש עוד חצי, החצי הזה הוא חצי של ים, ים תיכון, למעשה השטח שלו הוא גדול כמו השטח של ישראל כולה, או אפילו יותר, 26,000 קילומטר מרובע, חלק זה מים ריבוניים, והשאר זה מה שנקרא מים כלכליים, אבל תראו את השטח העצום הזה, וכל הדבר הזה הוא חלק מארץ ישראל, ממדינת ישראל, ואנחנו לא כל כך התייחסנו אליו במשך לא מעט שנים. אז בואו רגע ננסה להבין מה יש פה. בעצם לי סיפרו הרבה שנים שאם כבר רוצים לראות טבע בים בישראל, אז צריך לנסוע עד לאילת ולהכניס שם את הראש למים בשמורת האלמוגים. ומסתבר שבים התיכון הוא לא רק מים כחולים וקצת מדוזות, אלא יש בו עושר אדיר של חיים, ממגוון יצורים שאנחנו בכלל לא מכירים אותם מהיבשה, אם זה ספוגים ואצטלנים וסרטנים, וחשופיות, והרבה מאוד דברים מעניינים שאנחנו קצת נכיר אותם היום. אז נתחיל עם איזה סרטון קצר, שבו דרור קרן יעזור לי ככה בדקה, קצת להכיר את מה שאנחנו להראות פה. אנחנו הישראלים מתים על הים. ומה אנחנו עושים בים? חוץ מזה, אנחנו שומרים. חבר'ה, יש מצב שאתם שומרים לי רגע? שומרים. שלא נשרף, שלא נתלכלך, שלא נלך לאיבוד. אמא של גלי, הבת שלך מחכה לך בסוכת המצילי. רק על הים אנחנו לא ממש שומרים. יותר נכון על מה שבתוכו. הים המופלא שלנו הולך ואוזל. מתחת למים שלנו יש טבע מטורף. ספארי ענק של בעלי חיים, צמחים, שוניות. הים הוא לא אותו הים בכל מקום. העולם המופלא שתמצאו מטר מחוף השרון שונה לגמרי מהים של ניצנים או מהים של עתלית. וזה רק בעומק 15 מטרים מתחת לפני הים. תראו מה קורה בעומק 100 מטרים. כשצוללים פנימה, מגלים עמקים, רכסים, קניונים, דיונות. בים שלנו יש יותר מ-50 בתי גידול שונים עם מינים ייחודיים שחיים רק כאן. אז באמת בואו נעשה רגע זום אאוט ונכיר את הים התיכון שאנחנו נמצאים בפינה המזרחית החמה והקטנה שלו. אז זה הים התיכון, ים כמעט סגור לחלוטין, יש לו איזה חיבור שם מצד מערב לאוקיינוס האטלנטי הגדול, ובתוך הים הזה שהוא לא כזה ים ענקי, אז תיארו עד היום 17,000 מינים שונים, והנקודה המפתיעה זה שרבע מתוכם הם מינים אנדמיים, מינים ייחודיים לים התיכון. וזה מאוד מעניין, כי בעצם המים מגיעים מהאוקיינוס, אז למה שיהיו פה באותה מים לכאורה, למה שיהיו פה מינים ייחודיים בכזה אחוז גבוה? אז בעצם הים התיכון הוא סוג של אמבטיה כזאת גדולה, שיש לה בערך פתח אחד, שהוא בעצם מיצר גיברלטר, והפתח הזה הוא פתח מאוד מאוד בעייתי, כי הוא מאוד רדוד, בעצם מיצר גיברלטר, עומק שלו הוא כמה מאות מטרים בודדים, ורק המים הכי עליונים והכי חמים של האוקיינוס האטלנטי בעצם מצליחים לחדור פנימה לתוך הים התיכון, וזה מים שהם שונים מהמים העמוקים והקרים של רוב האוקיינוס האטלנטי, ויותר גרוע מזה, בעצם באמצע הדרך לכיוון ישראל, לכיוון האגן המזרחי, יש עוד איזשהו פקק כזה, שקוראים לו מיצר מארסלה, אזור סיציליה, וגם שם יש איזשהו מיצר מאוד רדוד, שרק המים הכי חמים והכי מלוכים מצליחים לעבור לכיוון האגן המזרחי שלנו.
אז מה יוצא מזה? יוצא שמים שנכנסים אלינו מהאוקיינוס האטלנטי ועושים את כל הדרך מזרחה לכיוון הלבנט, לכיוון ישראל, הם בעצם מים מאוד מדבריים. ואם אפשר לראות פה במפה, זו המפה שמראה ככל שזה יותר אדום, זה יותר חם, אז מים שנכנסים יחסית עוד איכשהו קרירים מהאוקיינוס האטלנטי, עד שמגיעים לאגן המזרחי של הים התיכון, ואפילו מטיילים לכיוון אזור החוף שלנו, הם כבר מאוד מאוד חמים, ולא רק שהם חמים, הם גם מתאדים הרבה, ולכן הם גם הרבה יותר מלוחים, ובנוסף לכל הצרות, אצלנו לא זורמים הרבה מאוד נהרות עשירים בהרבה חומרי הזנה לתוך הים, ולכן האגן המזרחי של הים התיכון, האזור שלנו, הוא השכונה הכי חמה, הכי מלוכה וגם הכי מדברית, הכי ענייה בחומרי הזנה ונוטריאנטים בתוך כל הים התיכון. אז מה זה אומר? זה רע? לא, זה לא רע, זה מצוין. זה אומר שיש לנו פה משהו מיוחד, מדבר ימי. ובמדבר ימי יש הרבה יותר מאשר רק מדוזות, בניגוד למה שאולי לפעמים נדמה לנו. אז בואו רגע נצלול ונכיר מה יש לנו. יש לנו הרבה מאוד מייחודים, אפשר לראות פה בתאים, זה בעצם חתולי ים, דולפינים, ספוגים וכוכבי ים וחלזונות בלי קונחייה שנקראים חשופיות. ויש לנו כאן לא מעט בתי גידול ייחודיים גם, כמו טבלאות גידוד, יש לנו פה תופעות מעניינות של ריכוזי הקרישים ליד תחנות הכוח, אלמוגי מים קרים וגני ספוגים שנדבר עליהם עוד מעט. אז בעצם בתוך המדבר הימי הזה שאנחנו נמצאים לחופו, יש לנו גם לא מעט נאות מדבר, שהם מקומות מאוד מיוחדים, ואנחנו עכשיו נלך ונכיר אותם בצורה קצת יותר אינטימית. אז בצורה גסה היה מקובל להגיד שבעצם בים התיכון יש בגדול שני סוגים של בתי גידול. בתי גידול סליים, שוניות סליות, שהם יותר נדירים, אבל גם יותר עשירים ומגוונים. זה כל מה שאתם רואים פה במפה במין בורדו כזה. ורוב הים שלנו הוא לכאורה איזשהו אזור חולי כזה, משעמם, שלא רואים בו הרבה, מדי פעם איזה ציפה, וכמובן שגם הוא מסתיר בתוכו הרבה מאוד. אבל בשנים האחרונות נעשו לא מעט מחקרים שהתחילו לגלות לנו שהתמונה פה בים התיכון שלנו היא הרבה יותר מגוונת ועשירה ומורכבת, ובעצם אם היינו רגילים להגיד שביבשה יש לנו כל מיני נופים או טופוגרפיות, אפשר לראות פה את רכס הכרמל ואת עמק זבולון ועמק אקו, ואת רכס סולם צור, זה בעצם הרכס של הגליל העליון של ראש הנקרה, אז זה מסתבר שגם בים יש לנו הרבה מאוד נופים וטופוגרפיות וכל מיני דברים מעניינים, שהם בעצם לפעמים תמונת ראי של מה שיש ביבשה, למשל הכרמל שנכנס לתוך הים, אבל לפעמים משהו שונה לחלוטין, כל מיני נופים או תצורות שהן בעצם ייחודיות. אז סתם בתור דוגמה, אם נסתכל על החלק העליון פה של קניון אכזיב, הקניון התת ימי, אז ככה זה נראה במבט מקרוב, אנחנו רואים פה ביבשה את רכס הקרטון של סולם צור, זה בעצם גבול ישראל לבנון, האזור האיקוני הזה שרואים את הרכס נכנס לתוך הים, מי שמכיר את הנקרות, בעצם נקודת המגע, בין היבשה לים, זה בעצם הנקרות המדהימות של ראש הנקרה, אבל לא הרבה מכירים שבעצם בתוך הים, מעומק 50 מטר, מתחיל קניון, תת ימי, שמתחתר עד לעומק של 1200 מטר מתחת לפני הים, ממש סוג של גרנד קניון, והוא מכיל עולם שלם ונפרד לחלוטין של בעלי חיים, שלא היינו יכולים לדמיין אפילו שנמצאים, אם היינו מסתכלים ככה על המים מכיוון היבשה. אז זו דוגמה לטופוגרפיה תת-ימית שיש לנו באזור הזה, ובאמת זה מיפוי שנעשה במכון לחקר ימים ואגמים, במכון הגיאולוגי, במסגרת עבודה של משרד האנרגיה, ומיפו למעלה מ-60 בתי גידול שונים, שכל אחד יש לו את האיכות שלו בים התיכון שלנו, ועד פה הכל נחמד, אבל הנקודה היא שהתעוררנו להבין שיש לנו אזור מאוד מיוחד בים רק בשנים האחרונות. ובמשך הרבה מאוד שנים גורמי שמירת הטבע תרחו וקידמו שמורות טבע ביבשה. כאן רשום 19% ביבשה, הנתונים העדכניים זה בערך 23% מהשטח היבשתי של ישראל ושמורות טבע וגנים לאומיים. אבל בים, כמו כל דבר, הגיע באיחור, והיום רק 3%
משטח הים התיכון שלנו, מוגדר כשמורות טבע. והדבר הזה הוא מאוד מאוד בעייתי, כי בעצם הוא חושף את כל הטבע המדהים שלנו להרבה מאוד איומים. אז בעצם אם דיברנו על היעד שלנו, אנחנו היינו רוצים בעצם להשוות את התמונה של הים ליבשה, היינו רוצים להגיע תוך כמה שנים לכ-20% משטח הים התיכון שהוא יהיה מוכרז כשמורות טבע ימיות, שיאפשרו לטבע בעצם לסגשג בהם. ואם דיברנו קודם על זה שהמדינה שלנו היא חצי יבשה וים, אנחנו רוצים שכמו שיש, שיש אחוז גדול של שמורות טבע וגנים לאומיים ביבשה, ככה גם יהיה בים, ואנחנו רוצים להפוך את החצי הכחול של המדינה לאזור שמור של טבע מסגשג, שלפחות חמישית מהשטח הוא יהיה בעצם מוכרז כשמורות טבע מוגנות, וכמובן שגם מחוץ לשמורות הטבע צריך לעשות כל מיני פעולות כדי להגן על הטבע, גם אם זה לא שמורה. אז זאת בעצם התוכנית שבעצם מובילה אותה רשות הטבע והגנים, והחברה להגנת הטבע היא בעצם שותפה לקידום של התוכנית הזאת, היא כמובן ביחד עם גורמי התכנון השונים ועוד גורמים נוספים. ואנחנו בואו נלך ונצלול קצת ונכיר חלק מהשמורות שאנחנו היינו רוצים בעצם שיהיו לנו פה בישראל. אז נעשה פה איזה מסע קצר בים התיכון שלנו, הים התיכון הישראלי, ונתחיל עם ראש הכרמל. בעצם הכרמל שאנחנו מכירים הוא כרמל ירוק, הר הירוק, אבל הוא ממשיך בתוך הים, וצונח פנימה מתחת למים, ואנחנו קוראים לו בעצם הכרמל הכחול. אז אם אלה הנופים שאנחנו מכירים מהכרמל, שוויצריה הקטנה, אזורים שנחוסים ככה בחורש וכל מיני מצוקים, בתוך הים אנחנו רגילים לראות איזה מין משהו חלחל כזה, לפעמים קצת מדוזות, אולי כמה אוניות, אבל אם ניכנס קצת יותר פנימה, אז אנחנו לא נראה שם בעלי חיים כמו אייל הכרמל או היחמור או הנשרים, אבל אנחנו נראה דברים אחרים. למשל, אנחנו יכולים לראות משהו כמו קילומטר קו אווירי מהעיר חיפה, בתוך המים, אנחנו בעצם מוצאים נופים מוזרים לחלוטין, שאנחנו לא מכירים, במקרה הזה זה אזור של ספוגים, כל היצורים המוזרים האלה פה זה לא סלעים, זה לא צמחים, אלה בעלי חיים שיושבים מחוברים למצע, נקראים בעלי חיים ישיבים, מסוג ממערכה שנקראת ספוגים. נדבר עליהם עוד קצת בהמשך ונסביר מהם, אבל תראו את מגוון הצורות והצבעים המוזרים, שלא היינו מדמיינים בכלל שיכולים להיות פה קילומטר שניים מהאזור של העיר חיפה. אז הנה עוד פעם דרור יעזור לי בדקה לספר למה הכרמל הכחול הוא כל כך מיוחד. זמן האחרון יש דיבור באזור חיפה על העיר התחתית. רואים שמשהו טוב קורה שם. אני רוצה להראות לכם אותה. את העיר התחתית האמיתית של חיפה. נמצאת כאן ממש מאחוריי, מול הכרמל, בתוך הים. חוץ מבחלקים שבהם הוא כחול. אתם מבינים, חצי מהכרמל נמצא בתוך המים. אם תרדו מסטלה מריס לכיוון בת גלים ותמשיכו לתוך המים, תמצאו את עצמכם בתוך שמורה. ברוכים הבאים לכרמל הכחול, העיר התחתית האמיתית. שמורת ראש הכרמל מגיעה עד לעומק של 300 מטרים מתחת לפני הים, והיא בדיוק תמונת ראי לרכס שעולה לכיוון האוניברסיטה. דמיינו שאתם צועדים על גבי אזור סלעי מתון יחסית ודורכים על מצע עצות רך. כשממשיכים מערבה ולמטה, כבר צריכים ציוד סנפלינג כדי לרדת בקירות תלולים שמזכירים את שוויצריה הקטנה, רק בתוך הים. במדרונות האלה לא תמצאו עצי חורש כמו בכרמל היבשתי, אלא שוניות סלעיות מכוסות בגני ספוגים צבעוניים ומרהיבים. הכרמל הכחול עשיר בבתי גידול מגוונים המציגים טבע פראי. במקום יחמורים, ציפורים מרהיבות וחתולי ביצות, תפגשו חתולי ים שנאספים לרבייה, ועדרי דגים שמשוטטים בשונית הסלעית. טבע מופלא. וכל העושר הזה נמצא במרחק נגיעה מהמרכז האורבני של חיפה. זה הכרמל הכחול המדהים שלנו, שאני בטוח שרוב תושבי חיפה לא דמיינו אפילו שנמצא ממש צמוד אליהם. אני בטוח שהם גם לא דמיינו כל מיני תופעות מעניינות שגם כן אפשר למצוא בכרמל הכחול. זה איזשהו מטען של תחמושת שכנראה מתישהו, לא יודע אם נפל מספינה או הושלח, אבל תראו שבעלי החיים דווקא מצאו בו בית חם, יש פה פזיות ים תיכוניות וכל מיני ספוגים ובעלי חיים אחרים שמכסים את התחמושת הזאת.
אז מה שתקרא רק בישראל, ומפה במעבר חד נעבור בדיוק לקצה השני של המדינה, לאזור הדרום, ים מבטח, פארק החולות הימי, שמורה שאנחנו מקווים שתתקדם בקרוב, ובעצם רוב הנוף שאנחנו נראה שם הוא דווקא נוף כזה שנראה משעמם, אבל אפשר לראות שבתוך החול והבוץ שיש לנו פה באזור החולי הזה, התת ימי, יש כל מיני חורים, וזה לא במקרה, כי כל השטח החולי הזה הוא רוכש ונובר בכל מיני יצורים חיים. סתם בתור דוגמה, לא תמיד אנחנו יכולים לראות אותם בקלות, אני מקווה שאתם מצליחים לראות פה את החתול ים שמסתתר פה. לא רואים? אולי עכשיו? הנה, הוא כבר הלך. אז בעצם מי שרוצה לראות את החיים בתוך החול, חייב להיות קצת יותר ככה ערני ולהסתכל פנימה בתשומת לב, ויש לנו המון המון בעלי חיים שנמצאים גם מחופרים בחול וגם על החול וגם מעליו, עם כל מיני התאמות מדהימות, אם זה דג הסול שיש לו שתי עיניים באותו צד, לא כמו רוב הדגים שזה משני צדדים של הראש, אם זה קיפודי ים מיוחדים כמו הלבב המתחפר שבעצם הם מותאמים לחיים בחול, נוצות ים שזה איזשהו קרוב של האלמוגים, ובעצם בים מבטח יש לנו אזור חולי, תת ימי, מאוד מאוד מיוחד ומעניין. שוב, דקה שדרור קרן יעזור לי להסביר מה באמת יש שם. אנחנו בדיונות שבין אשדוד לאשקלון. פארק ניצנים. מזכיר קצת את החולות שבהם צילמו את גבעת חלפון. כמו שאמר סרג'יו, ימין ושמאל, רק חול וחולרה. זהו שממש לא, יש פה דיונות חול מרהיבות, חיות נדירות, צמחייה עשירה. אם תעלו על חליפת צלילה במקום על החליפה של היומים, תגלו שהמקום המופלא הזה ממשיך עד לים. זו ממש תמונת ראי של פארק החולות. רק בתוך המים. פארק חולות ימי. החולות כאן מכוסים בים, ששוחים בו דגים, דולפינים וחתולי ים. השמורה גם משמשת כפעוטון לצבוני הים שרק בקעו. וכשמביטים למעלה, רואים עופות ים שצוללים למים ושולים דג לארוחת צהריים. תיאבון, גבר! עכשיו, זה לא סתם חול. המצע הרך יכול להיות גם קשוח. יש בו מלא חיים. תיעדו כאן קרוב ל-700 מינים של יצורים ימיים. ממש שיקון לדגים צעירים. בלב השמורה מזדקן. זה באמת היה אזור החולות של ים מבטח, ובמעבר אחד נוסף, אנחנו חוזרים למרכז הארץ, לאזור של הרצליה ותל אביב. ואנחנו הולכים לבקר משהו כמו 15 קילומטר פנים המערב ולתוך הים, ברכס הקורקר התת-ימי של ים פולג. רכסי קורקר זה משהו שמהיבשה, אני מניח שרובנו מכירים, האזור של חוף השרון, חוף הכרמל, אזורים שבדרך כלל מכוסים בככה פריחה בעונה הזאת של האביב, אבל לא רבים יודעים שיש גם רכסי קורקר שנמצאים מתחת למים, תת-ימיים, ואם אנחנו ברכסי הקורקר היבשתיים מכירים שבלולים ופרחים ודבורים ושרקרקים, אז מתחת למים אנחנו בעצם מגלים גם כן טופוגרפיה של רכס קורקר, אבל עם בעלי חיים אחרים, שמי שבעצם שולט בהם זה אותם יצורים שנקראים ספוגים. תראו את האושר המדהים ואת הצבעים היפהפיים שפה תועדו על ידי רובוטים של מעבדת המחקר מאוניברסיטת תל אביב, של מיכה אילן, על ידי טל עידן. אפשר לראות פה גם כוכב ים שבא להתארח, וגם ביצים של דיונון שהוא הטיל אותם בעצם על הספוג. אז מה זה בעצם ספוג? ספוג זה בעל חיים קדום, ימי, שבעצם מסנן הרבה מאוד מים מתוך, על ידי הפתחים הקטנים שלו, ומוציא אותם נקיים, בעצם מפתחי יציאה ראשיים, סוג של פילטר תת ימי, ורק בשביל להתרשם מהפעילות שלהם, called Florissi, by squirting it. זה לא מישראל, זה מהקריבים, אבל אפשר לראות שהוא מפזר פה איזשהו חומר שלא מזיק לספוג, חומר מסמן, אפשר לראות שהספוג מתחיל לשאוב את החומר הזה, ובעצם מוציא אותו דרך פתח היציאה, זה בעצם פעולת הסינון שהוא עושה, שגם מזינה אותו, וגם מרכזת הרבה מאוד אנרגיה לכיוון הקרקעית, ומהשפע הזה באים להנות הרבה מאוד יצורים אחיים, בעצם הספוגים מכונים בתי המלון התת-ימיים, כי המון המון יצורים באים לחיות בתוכם ועליהם, אז אפשר לראות גם בעלי חיים כמו החשופיות או הקיפודי ים, סרטנים, שבעצם חיים עליהם.
גם יצורים כמו נחשוני הים שבעצם מסתתרים ממש בתוך הספוג, וגם הרבה מאוד בעלי חיים אחרים שממש חיים בתוך המחילות של הספוג, ונהנים בעצם מהבית מלון הנחמד הזה שהוא מציע. ולספוג יש כמובן תפקיד בלקחת חומרים מהמים, לקבע אותם, למחזר אותם, ולהנגיש אותם לבעלי חיים אחרים, ולכן הוא מכונה מין מפתח שממש מייצר לנו כמו שונית כזאת, תלת מימדית בתוך הים. תראו במבט אחד, בתמונה אחת מאזור ים פולג, בעומק של בערך 100 מטר, כמה מינים של ספוגים אנחנו בעצם יכולים לראות בתמונה אחת, עם כל החצים שמסומנים פה, צבעים וצורות ואושר מדהים. אז כמו שאמרתי, בעצם הרבה מאוד בעלי חיים באים להתארח בבתי מלון האלה, אז למשל איזשהו תמנון שגם כן נמצא שם ומשחרר לטרף בינות לאזור הספוגים של ים פולג. הנה הוא הלך וריחף לו. ואפשר לראות באמת עוד פעם את האושר המדהים של הצורות האלה. ספוגים זה דבר שאנחנו לא מכירים אותו מהיבשה, אלא אם כן נהגנו להתרחץ איתם לפני 50 שנה. אז בעצם תראו, הנה יש פה עוד איזשהו ספוג גדול וגושי כזה בצורה של חבית, שגם בתוכו כנראה מסתתרים לא מעט בעלי חיים. והנקודה האחרונה שנבקר בה במסע שלנו, אנחנו בעצם הולכים לעומק, לאזור שנקרא הפרעת פלמחים. נמצא משהו כמו 25 קילומטר ממערב לתל אביב, ושם אנחנו כבר צוללים פנימה לאזור שנקרא הפרעת פלמחים. אם עד עכשיו ביקרנו באזורים יחסית רדודים ומוארים של הים התיכון, אנחנו עכשיו צוללים פנימה לים העמוק, מתחת ל-200 מטר, ופה כבר הסיפור הוא שונה לחלוטין, יש לנו חושך מוחלט באזורים האלה, מתחת ל-140-200 מטר עומק, כבר יש אפס אור בים, ובעלי החיים מתאימים את עצמם לכך. אפשר לראות פה איזשהו דג חקאי, שיש לו פיתיון מואר כזה שמושך בעלי חיים, ואז בוקשים את המלטעות שלו ומסיימים את חייהם בתוך הבטן שלו. אפשר לראות פה איזשהו סרטן, שגם כן יש לו איזשהו הערה פלורסנטית כזאת, שהוא בעצם מייצר אור. ועוד איזשהו דיונון בעומק הים, שגם כן מייצר הערה, מה שנקרא ביולומינסנס. וזה בעצם בעלי החיים בים העמוק. האתר שאנחנו בעיקר מתרכזים בו מבחינת שמירת טבע, זה אתר מיוחד שנקרא הפרעת פלמחים, זה בעצם איזשהו שבירה או גלישה של מדף היבשת. אפשר לראות את זה פה ממבט, מכיוון משהו כמו דרום-מערב, בדמיה הזאת, אפשר לראות שזאת היא היבשה, ושאתם רואים את החץ, זאת היא היבשה, ואז מדף היבשת זה הים הרדוד, ואז יש איזושהי גלישה כזאת לכיוון הים העמוק, זאת היא הפרעת פלמחים, וגם כאן בחצי דקה דרור קרן יעזור לי להסביר בעצם למה הים העמוק הוא כל כך שונה ומיוחד. תחת ל-200 מטרים, מכאן שקרני השמש כבר לא מגיעות, מתחיל מה שנקרא הים העמוק. ולמרות שמדובר במקום חשוך, עם טמפרטורות נמוכות ולחץ אטמוספרי אדיר, יש בו חיים עשירים ומשגשגים. אפשר למצוא כאן נוצות ים וסרטנים, אלמוגים נדירים בסכנת הכחדה, דיונונים וקרישים. ככל שמעמיקים, פוגשים ביצורים שלא ראו מעולם אור יום ולא תלויים בשמש. אלמוגי הים העמוק, למשל, ניזונים משאריות, חלקיקי מזון והפרשות של בעלי חיים שנושרים מהמים העליונים אל עומק הים. תופעה זו מכונה גם שלג ימי, כי היא נראית כפתיתים לבנים הנושרים מטה. הם מפרקים את הנשורת והופכים בעצמם לבסיס מאגרי המזון של הים העמוק. ויש גם יצורים שיודעים לייצר אנרגיה לגמרי בעצמם. למשל, חיידקים ייחודיים שיודעים לנצל לטובתם את תרכובות המתאן שמבעבעות ונפלטות מקרקעית כדור הארץ. אלה מהווים ענף נפרד לחלוטין מעולם החי המוכר לנו, ועל בסיסם מתקיים מארג מזון של באמת, הפרעת פלמחים היא אתר מאוד מאוד מיוחד, ממש ברמה של כלל הים התיכון. אפשר לראות פה תמונה של גן אלמוגים כזה, אפשר לראות פה ממש מספר מינים, כולל אלמוגים שנמצאים בסכנת הכחדה עולמית. כל מה שאתם רואים פה זה חושך מוחלט בצורה נורמלית. אפשר לראות פה גם את אלמוג הבמבוק המאוד נדיר, וגם פוליפים של אלמוג, שיש ממש בתוכם ביצים כאלה של בעצם מייצרים את הדור הבא. הכל פה צולם על ידי מחקרים שמובלים על ידי אוניברסיטת חיפה.
ובעצם גם כאן, ברגע שנוצר איזשהו מבנה תלת-מימדי בתוך הים העמוק, אז מגיעים גם יצורים להתארח, אם זה קיפודי ים, כוכבי ים, דגים, חימרה, זה איזשהו סוג של דג סחוס, וגם נביאות המתאן, זה בעצם ממש אתר עמוק, בעומק של בערך 1,200 מטר מתחת לפני המים, וכאן בעצם מקור האנרגיה הוא גז שמבעבע מתוך האדמה, חיידקים שמצליחים לייצר ממנו בתהליך של חמצון, מצליחים לייצר ממנו איזושהי אנרגיה, ומי שחי בשיתוף עם אותם חיידקים, כמו תולעים או יצורים אחרים, בעצם מצליח לבנות פה מערכת אקולוגית שלמה, ועליה כמובן עוד הרבה מאוד בעלי חיים מגיעים ומנצלים אותה, למשל השרימפ העיוור הזה שעובר פה בקרקעית. ובעצם בהפרעת פלמחים, בגוף המים, במים העליונים, מעל אותו ים עמוק, יש לנו גם טורפים, ובין השאר יש לנו גם את אתונה כחולת הסנפיר, מין סכנת הכחדה עולמית, וכשאני אומר טורף על, אז בואו נראה למה אנחנו מתכוונים. מה שאתם רואים כאן זה כמובן לא אתונה, אבל הנה היא מגיעה. זאת המשמעות של טורף על בים, מין זה פרט צעיר, אבל זה מין שיכול להגיע לאורך של 4 מטרים, ולמרות שהוא מאוד מאוד מבוקש בשווקים, אנחנו חושבים שצריך להפסיק גם לאכול אותו וגם לצוד אותו, כדי לאפשר לו בעצם לסגסג בים. ואזור שלנו, של הפרעת פלמחים, קצת החץ פה זז, אבל הוא בעצם ממש פה אצלנו אזור רבייה של אתונה כחולת הסנפיר. אז ככה, אפשר לשאול את השאלה שכל הטבע הזה הוא מאוד מאוד יפה ונחמד, אבל מה בעצם יוצא לנו מכל הסיפור הזה? למה זה טוב לבני אדם שיש טבע בים? אז נכון שהים התיכון הוא חשוב לנו, כי רוב הסחורות שלנו מגיעות דרך הים, ו-80% מהמים שאנחנו צורכים היום מגיעים מההתפלה מהים, עתודת האנרגיה, הגז שלנו שנמצא בים, אבל מה הטבע הימי? למה בעלי החיים והצמחים בים הם בעצם חשובים לנו? דבר ראשון, הים, הטבע בים בעצם מקבע חצי מהפחמן הדו-חמצני, מגזי החממה שאנחנו פולטים כאנושות לאוויר, והם מאוד מאוד פוגעים באקלים שלנו, ומי שעושה את זה, זה בעצם הרבה מאוד עצות מיקרוסקופיות שבעצם עושות פוטוסינתזה ולוקחות CO2 מהמים ומהאוויר, וגם הרבה מאוד בעלי חיים שמשתמשים בפחמן כדי לבנות לעצמם שלד בתוך הים, כאן זה בכלל יצורים מיקרוסקופיים שנקראים פורה מניפרה, שהם בעצם בונים שלד חטאי קטנצ'י כזה מגיר, וגם כן מקבעים חלק מהפחמן המזיק שלנו פנימה לתוך המערכות האקולוגיות. גם הרבה מאוד תרופות אנחנו בעצם מסוגלים למצוא בים, חומרים שבעצם אחר כך אפשר להפיק מהם תרופות, יש גם לא מעט המצאות שהופכו הספוגים שאנחנו ראינו קודם, אתם רואים פה חומרים שממש היום הם תרופות מסחריות, וגם אנחנו יכולים ללמוד לא מעט מהצורה שבה בעלי חיים בים בונים את עצמם. זה למשל איזשהו ספוג, שנקרא ספוג הזכוכית, שיש לו מעין מחטי שלג, שלד שנותנים לו מבנה מאוד מאוד מיוחד. יש פה מבנה בלונדון שבנו אותו בהשראת המבנה הזה של אותו ספוג. זו תופעה, איזושהי שיטה שנקראת ביומימיקרי, או חקיינות של הטבע, יש לנו הרבה מאוד מה ללמוד גם מהים. מי יודע, אולי גם התרופה לקורונה בסוף תגיע פה מאיזשהו בעל חיים ימי. וכמובן, תיירות גם לצרכי פנים שלנו, של בני תושבי ישראל, אבל גם תיירות חוץ, חינוך ימי. בעצם היבשה שלנו הולכת ומצטופפת, ויש לנו שטח אדיר בים, שאנחנו יכולים ללכת ולנצל אותו בשביל ליהנות מהטבע המדהים הזה, בעצם כאיזשהו מקום להפוגה מחיי יומיום המלחיצים שלנו פה בישראל. ולדבר הזה יש כמובן גם פוטנציאל כלכלי מאוד גדול, זה אזור בספרד שנקרא איי מדס, מדס איילנדס, שבעצם הפך את עצמו מכפר דייגים די מצ'וקמק, שכבר גמרו שם את הדגים ברוב די גתר, הפך את עצמו למעצמה של תיירות צלילה וסירות זכוכית, שאנשים באים פשוט מכל אירופה ליהנות מהטבע הימי שמה, וזה הפך להיות משאב אדיר.
ומה שצריך לזכור זה שכשהטבע הימי שלנו, אנחנו פוגעים בו והוא מתחיל לצאת מאיזון, אז יש גם תופעות שליליות. כאן אנחנו רואים הרבה מאוד מדוזות שמסגסגות כתוצאה מהעובדה שאנחנו פוגעים בים שלנו, והן כבר סותמות גם מתקני ההתפלה וגם את הטורבינות, את האזור קירור של טורבינות חברת החשמל ותחנות הכוח. ולכן ים בריא הוא גם ים שעושה לנו ניהול סיכונים ועוזר לנו למנוע נזקים לתשתיות. אז ממש בכמה דקות שנשארו לי, נתאר בקצרה מה פוגע בטבע הימי. זה נושא גדול שאנחנו עוסקים בו הרבה, אבל אני אגע בו ממש ממש בקצרה. אז יש כל מיני דברים שפוגעים בטבע בים, אבל הגורם מספר אחד, לפי כל המחקרים, הוא בעצם הנושא של הדייג. דייג זה בעצם ציד בים. אפשר לראות שזה הגורם המשמעותי ביותר. ובסופו של דבר דייג זה איזושהי פעולה שבאה ומוציאה רכיבים מתוך המערכת האקולוגית הימית, מוציאה חיות מהים, והפעולה הזאת היא הרבה פעמים ממש לא כירורגית, והציוד של הדייג הוא הרבה פעמים ממש לא סלקטיבי, זורקים בים קרסים ורשתות וכל מיני שיטות אחרות, שבעצם פוגעות בצורה לא מכוונת גם בהרבה מאוד בעלי חיים אחרים. מה שאתם רואים כאן זה בכלל רשת רפאים, זה רשת שנתקעה באיזשהו סלע, הדייג נטש אותה, והיא המשיכה לצערנו ללכוד בעלי חיים גם כשהיא כאילו נטושה. במקרה הזה הצלחנו לחלץ את הבעלי חיים האלה, אבל התופעה הזאת היא תופעה מאוד בעייתית. אפשר לראות פה מגוון של עופות שנפגעים מציוד דייג, כאן זה איזשהו מקרה טרגי לפני כמה שנים, של דולפין וצב שהסתבכו יחד ברשת, וטבעו למוות, שניהם נושמים אוויר, טבעו למוות. פה יש איזשהו צו שהגיע למרכז ההצלה של רשות הטבע והגנים עם קרס בתוך הלואה, עסק מאוד מאוד לא סטרילי. אז התופעה של דייג יתר היא הכי בולטת בעצם בשיטה שנקראת דייג המכמורת, זו שיטה של רשת שנגררת על הקרקעית, תופסת כל מה שהיא פוגעת בו, והדבר העצוב הוא שזו שיטה מאוד מאוד לא יעילה. בעצם 50% ממה שמכמורת תופסת מושלח בחזרה לים כשבעלי החיים האלה כבר מתים, ומתוך מה שכן הם מביאים לחוף למחירה, אז משהו כמו 70% זה דגיגים צעירים, שבעצם לא הספיקו להתרבות, ובעצם אנחנו קורטים את הענף שעליו בעצם אותו ענף דייג יושב. ואם הגרפים האלה לא מספיק ברורים, אפשר לראות כאן סרטון שצולם על סיפון של ספינת מכמורת כשהיא חזרה מדייג. פה בישראל אפשר לראות שמדי פעם הפועלים זורקים לצד ימין לארגז לשיווק איזשהו דג או שניים, אבל רוב הדגים מושלחים חזרה לים כשהם מתים, פשוט בזבוז משווע. וככה זה נראה, זה בעצם רשת שנגררת על הקרקעית ופוגעת ללא הבחנה בכל דבר שהיא בעצם עוברת לידו. וזה נזק שהוא לא רק לדגים וליצורים ימיים, זה ממש נזק לכל תשתית בית הגידול עצמה. אז ממש במשפט מה עשינו לגבי זה עד היום, אז לפני 4 שנים, אחרי מהלך מאוד ארוך של 4 שנים שקידמנו, כולל עתירות לבגץ וקמפיין והרבה עבודה, הצלחנו לקדם תקנות דייג חדשות, סגרנו שליש מהים התיכון לדג מכמורת, חלק מסירות המכמורת בעצם הוטבעו, הדייגים קיבלו כסף, פיצוי מהמדינה, והסירות המכמורת חלקם הוטבעו. אנחנו מקווים שהמהלך הזה יושלם בקרוב, כל סירות המכמורת בעצם יפסיקו לעבוד בישראל, בעזרת פיצויים מהמדינה, והתקנות הדייג שקידמנו גם בעצם קובעות עונות שבהם אסור לדוג כדי שהדייגים יוכלו להתרבות, שיטות דייג שבעצם הוציאו אותם מהפעילות, למשל דייג בצלילה עם מחלי צלילה, כל מיני סוגיות של אורכי מינימום ומכסות שלל, אבל כל הדבר הזה הוא לא מספיק, ואנחנו נדבר עוד מעט על זה ששמורות טבע ימיות זה בעצם השיטה האפקטיבית ביותר למניעת נזק בים. כמובן שבים יש לנו גם תשתיות וקריאת חול ומבנים ימיים, אבל צריך לזכור שבעצם השטח שלהם, למרות שהן משפיעות, השטח שלהם בסופו של דבר הוא מאוד מצומצם, והדרך הנכונה היא פשוט לפקח אליהם כמו שצריך, ולראות שהן לא עושות נזק מיותר. ואת זה צריך לעשות בעזרת תהליכי תכנון נכונים. וכמובן שגם נושא הזיהום הוא משמעותי, למרות שצריך להגיד שיחסית במצב הזה, המצב של הזיהום בישראל הוא יחסית סביר, יש שיפור בשנים האחרונות,
לא הכל טוב, יש עדיין פלישות ביוב, יש עדיין תמלחות ממתקני התפלה, זיהום של רעש אפילו, שהוא תופעה חדשה, וכמובן נושא של פלסטיק ומיקרופלסטיק. זה נושא שיותר קשה לשלוט עליו, אבל גם בו צריך לטפל. חוץ מזה, יש לנו בעצם גם תופעות גלובליות שאנחנו מתמודדים איתן. שינוי האקלים הוא כמובן תופעה מאוד מאוד חמורה, ובעיקר במזרח הים התיכון. הים שלנו התחמם משהו כמו 3 מעלות ב-30 שנים, זה המון. רק בשביל להסביר למה זה המון, תראו את המקרה של קיפוד הים הסגול, חיה שפעם היינו רואים הרבה בים, והיום כבר כמעט לא רואים. וניסוי שעשו במכון לחקר ימים ואגמים, הראה שאם מעלים את הטמפרטורה באופן הדרגתי, אז אוכלוסיית הקיפודים חיה עם זה יחסית בסדר, עד שזה מגיע לטמפרטורה של 30 מעלות. ב-30 מעלות טמפרטורת מים, הקיפודים פשוט מתים. זה מה שקורה לנו בקיצים חמים פה בשנים האחרונות, שהקיפודים שלנו מתים, מה שנקרא, מתים מחום. ושינוי האקלים עובד ביחד עם העובדה שתעלת סואץ נפתחה לפני 150 שנה, ובעלי חיים, האוקיינוס ההודי, שהוא אוקיינוס חם ומלוח, עוברים דרך תעלת סואץ ומוצאים פה בית חם, תרתי משמע, שהם יכולים להתבסס בו. אז לכאורה זה נורא נחמד, כי יש פה עוד המון בעלי חיים חדשים שלהיו פה קודם. הבעיה היא שכשהם יוצאים משליטה ומתפרצים, אז ככה זה נראה, זה דג ארסי שנקרא ספמית ארסית, או נסרלה בלשון לדייגים, והוא מגיע למספרים מאוד גדולים ועושה נזק גם לדייג וגם בעצם למערכת האקולוגית. אז מה הפתרון? כשיש לנו גם דייג, גם הרס בית גידול, גם מינים פולשים וגם שינוי אקלים, העסק הזה עובד ביחד והוא פשוט מכונת הרס מאוד מאוד בעייתי. אבל אם אנחנו מצליחים ליצור אזורים שבהם אין דייק ואין פגיעה בבתי הגידול, אז גם הפגיעה של שינוי האקלים והמינים הפולשים היא פגיעה הרבה יותר מצומצמת. ולפטנט הזה קוראים שמורת טבע ימית. שמורת טבע ימית זה בעצם מקום שבו אנחנו מונעים את הלחצים המקומיים, ומאפשרים למערכת האקולוגית להיות יותר חזקה ולהתמודד יותר טוב עם הלחצים הגלובליים של שינוי האקלים והמינים הפולשים. אז ממש נשאר לי 2 דקות, אז ממש בכמה משפטים, שמורת טבע ימית זה פשוט דבר מדהים, והיא מצליחה, ברגע שאוסרים את הדייג ומונעים את הנזק ברמה המקומית, מפקחים כמו שצריך, שמורת טבע ימית יכולה תוך זמן יחסית קצר של כמה שנים, לקבל קפיצה מדהימה, גם בצפיפות של החיות, גם בגודל שלהם, גם בכמות הכוללת של המשקל של החי הימי, ובמגוון המינים. ומכיוון שקצת קשה לתפוס את המספרים האלה, אז אם הייתי צריך להשתמש במדדים האלה של הקפיצות האלה בביומסה ובמגוון, והייתי שם את זה בבורסה, ומשווה את זה למניות אחרות, אז אתם רואים ששמורת טבע ימית זה השקעה מצוינת, היא עוד לא מספיק טובה כמו מובילאיי מבחינת הצמיחה השנתית, אבל היא כבר יותר טובה ממייקרוסופט, ואפילו מפז ומבנק הפועלים, והיא אפילו לא מושפעת ממשבר הקורונה. אז שווה להשקיע בשמורות טבע ימיות. נדלג על זה, ומה שחשוב לזכור, ששמורת טבע ימית עובדת עם שלושה תנאים. היא צריכה להיות גדולה, כמה גדולה, רצוי 100 קילומטר מרובע, או קרוב לזה, היא צריכה להיות ללא דייג לחלוטין, וצריכה להיות כמובן עם, בעזרת אכיפה בלתי מתפשרת. ואפשר לראות שבעצם שמורת טבע שיש בה אכיפה מלאה, כמו האזור פה מצד שמאל, שונה משמורת טבע שככה נותנים לדוג בה, בעיקר, לא רק בזה שיש בה יותר דגים, אלא בעיקר בזה שיש בה בעיקר הרבה מאוד דגים טורפים. וזה בעצם אינדיקציה לכך שהמערכת האקולוגית היא בריאה, לוקוסים וטונות ובטאים וקרישים, כל הדגים האלה הם אינדיקטור לזה שהשמורה הימית היא מוצלחת, ולכן צריך לאסור בה את הדייג בצורה מוחלטת. והדבר הזה הוא כמובן גם תורם לתיירות ולחינוך הימי, כי צוללים בסוף רוצים לראות דגים גדולים, רוצים לראות לוקוס גדול, ואם הלוקוס הזה בדיוק נמצא על הסירה של הדייג, אז כנראה שגם האטרקטיביות של השמורה לצלילה ולציבור הרחב, וכמובן לתיירות, היא נפגעת. אז המודל שאנחנו חושבים שהוא נכון, זה המודל שאתם רואים כאן לפניכם, זה במקרה הזה מפלורידה. אתם רואים פה את האזור מצד ימין, הוא בעצם אזור השמורה, ואתם רואים פה סירות שנמצאות לאורך גבול השמורה מחוץ לה. זה בעצם סירות דייג, והן יודעות מה הן עושות.
הן נמצאות מחוץ לשמורה, הן דגות ממש על הקו שלה, כי בתוך השמורה יש הרבה מאוד דגים, והדגים האלה זולגים החוצה, ואפשר לתפוס אותם על גבול השמורה, וככה כולם נהנים. גם השמורה מצליחה לחדש את הים ולתת תרומה לתיירות, וגם הדייגים יכולים ליהנות מהשלל העודף על גבול השמורה, ולכן הדבר הנכון הוא לעשות שמורות טבע שמתירות תיירות, מאפשרות מחקר, אבל הדייג נמצא מחוץ לשמורה, וככה ממקסמים את הערך הציבורי והכלכלי. ואני אסיים בסיפור אחרון, דיברתי הרבה על בתי גידול ועל מערכות אקולוגיות, אבל יש גם חשיבות לפעמים לשמור ברמה של מינים בודדים. ואני אתן את הדוגמה של דקר הסלעים, דג טורף, מה שנקרא לוקוס, דג שהוא בעצם היום מותר לדייג לצערנו, אבל יש לו חשיבות אדירה על איך שכל המערכת האקולוגית בים התיכון מתפקדת. זה דג שנמצא בסכנת הכחדה, יש ירידה אדירה של האוכלוסיות שלו בכל הים התיכון, וגם אצלנו. הסיבה שהוא כל כך חשוב, שהוא בעצם מבסס את כל הפעילות של דגים צמחוניים. זאת אומרת, שכשיש לי דגים טורפים כמו לוקוסים, הם מצמצמים את האוכלוסייה של הדגים הצמחוניים, ולכן יש פחות פעילות של רעייה, ויש לי יותר עצות על השונית, ואז ברגע שיש לי עצות, כמובן שכל המערכת היא מתפקדת יותר טוב. ברגע שאני דג ומוציא החוץ את הדגים הטורפים, המערכת לאט לאט מאבדת את העצות שלה, והופכת להיות מדבר ימי, מדבר שממה, כמו שלצערי קורה בהרבה מאזורים בשוניות הסליות שלנו. ולכן בעינינו הדבר הנכון הוא בעצם לאפשר חיים לדקרים, ולהכריז על הדקרים ובעיקר על המין העיקרי, על דקר הסלעים, כערך טבע מוגן. ובנושא הזה אנחנו בעצם עתרנו לבגץ לאחרונה, ובעצם ביקשנו מהשר להגנת הסביבה שיכריז על המין הזה כערך טבע מוגן, כדי שלסיפור של הדקר הסלעים יהיה סוף אחר, סוף אופטימי, ויחד איתו, וזה מה שחשוב, אנחנו בעצם ניתן סגסוג לכל המערכת האקולוגית של הים התיכון, לא רק בתוך השמורות, אלא גם מחוץ לשמורות. אז אני ככה אדלג על ההמשך, אבל כל הסרטים שהראיתי לכם פה בהרצאה הקצרה הזאת נמצאים באתר שלנו, אפשר לצפות בהם, ואני מאוד אשמח ככה שתהיו איתנו במאבק הזה. אז אם לסכם, יש לנו חצי כחול למדינה הזאת, קוראים לו ים תיכון, הוא מדהים, הוא מגוון, הוא ייחודי, הוא שומר עלינו, הוא נותן לנו הרבה מאוד תועלות, מהרמה של האוויר שאנחנו נושמים ועד לרמה של תיירות ותרופות, אבל אנחנו צריכים לשמור עליו, וכדי לעשות את זה צריך להכריז על 20% לפחות שמורות טבע ימיות ללא דייג, צריך להגן על מיני מפתח כמו דקרים כמינים מוגנים, לעשות ממשק דייג ולהוציא את שיטות הדייג ההרסניות מהמערכת, למנוע זיהום ים, לעשות בקרה סביבתית על קידוחי נפט ועל קידוחי גז ונפט ועל תשתיות, וכמובן להישאר עם הרבה מאוד אהבה לים ולטבע, ובעיקר להכיר אותו. אז שוב, אני מזמין אתכם להיכנס גם לאתר שלנו, שהוא מאוד עשיר בסרטים ובמידע, מפיש אורגייל, גם לפייסבוק, החצי הכחול, וגם להוריד את אפליקציית הדיווחים שלנו, את Sea-Watch, וזהו, על רקע התודות האלה, אם יש שאלות, אז אני כמובן אשמח לענות, ותודה על ההקשבה. אני רואה שיש לנו פה כמה שאלות. אז שאלו אותי איך היצורים של הים העמוק מתמודדים עם המשקל והלחץ שמייצר עומד המים מעליהם. בסופו של דבר הם עברו אבולוציה ארוכת שנים, כדי להיות מסוגלים לעמוד במשקל ובלחץ. מה שחשוב לדעת למי שמקשיב לי שכרגע שהוא דג, עוסק בדייג, שבעצם אם אני מעלה מעומק של 100-200 מטר איזשהו דג, אז בעצם אני עושה לו דיקומפרסיה, כמו שעושים בתאונת צלילה, ולכן הדג הזה נפגע, שלפוחית הציפה שלו בעצם מתנפחת, וכל האיברים הפנימיים שלו נדפקים, ולכן חשוב מאוד להימנע מדייג בעומקים כאלה, כי אז זה משבש. ברגע שבעל חיים בבית הגידול הטבעי שלו, הוא מסתדר נהדר, ברגע ששולפים אותו משם במהירות, הוא בעצם משתבש. איך ישפיעו כלובי הדגים בים התיכון על הים והמגוון הביולוגי? שאלה מצוינת.
כלובי הדגים אמורים להיכנס ברמה הרבה יותר מסיבית לים התיכון. ממה שאנחנו יודעים היום, נראה שההשפעה שלהם אמורה להיות יחסית מקומית. יש שם איזשהו קונפליקט עם הנושא של קרישים, שבעצם כלובי דגים מושכים קרישים, ולכן אחד הדברים שאנחנו פעלנו, הוא בעצם לעבוד יחד עם משרד החקלאות ולדאוג לכך שיש שם פינוי יומיומי של פגרים של דגים כדי למנוע את המשיכה של הקרישים, אבל כנראה שרוב ההשפעות של כלובי הדגים יחסית נמהלות בטווח של כמה מאות מטרים בים, ולכן הדבר החשוב הוא להרחיק אותם משמורות טבע ימיות, ואז כנראה שזה יהיה בסדר. לא בטוח שכלובי הדגים יעמדו בסערות שיש לנו כאן, אבל אני מקווה שהם בעצם ישפיעו כמה שפחות. יש פה עוד שאלה אם שמורות ימיות הן סטטוטוריות, אז נכון להיום, כמו שאמרתי, רק 3% מהים התיכון זה שמורות טבע שבעצם הוכרזו כבר, זה בעיקר שמורת הטבע באכסיב, אבל שאר השמורות נמצאות בעצם בתהליך שאנחנו מקדמים אותו בתהליכי התכנון, שמורת ראש כרמל כבר אושרה, אנחנו מקווים שתוכרז בקרוב, ושאר השמורות בעצם לאט לאט מתקדמות בצנרת התכנונית, ואני מקווה שמנהל התכנון יאפשר לנו לקדם לא רק 10% של שמורות ימיות כמו שהוא כרגע מאשר, אלא יגיע עד ל-20%. יש פה עוד שאלה איך אפשר לפקח על דייג באזור השמורות, אז לשמחתנו בשנת 2018, בין השאר בעקבות הפעילות שלנו בנושא תקנות הדייג, אז הוקמה יחידה ימית חדשה לפיקוח ימי ברשות הטבע והגנים, יחידה שמונה כ-16 פקחים, בים התיכון יש 4 צוותים עם סירות, אנשים מסורים ומקצועיים, עושים עבודת קודש, ואני חושב שבשטח התוצאות מדברות על כך שיש בעצם אכיפה אפקטיבית, וכמובן שככל שהם ירכשו יותר ציוד ויוכלו יותר להגיע לעומק הים, אז בעצם האכיפה שלהם תהיה עוד יותר יעילה, אבל סך הכל הם עושים עבודה נהדרת ברשות הטבע והגנים. יש לי פה עוד שאלה, האם במים הכלכליים יש חוקיות לקבוע שמורות ימיות? שאלה מצוינת. אז כרגע יש אי בהירות לגבי המצב החוקי הכללי במים הכלכליים של ישראל, מ-22 קילומטר במערבה, ובעצם נכון להיום, קשה לקדם שם שמורות טבע ימיות. אנחנו בחברה להגנת הטבע פועלים כדי לייצר מצב שבו אפשר יהיה כבר מיידית לקדם שמורת טבע בהפרעת פלמחים. אנחנו חושבים שיש לזה פתרון חוקי. אנחנו מאוד מקווים שהמשרד להגנת הסביבה ורשות הטבע והגנים בעצם יסייעו לנו ונקדם את הדבר הזה ביחד. איזה עוד שאלות יש לי פה? הייתה פה שאלה אם יש מקרים מתועדים של הלבנת אלמוגים בים התיכון או בים האדום. אז בים התיכון, האלמוגים שאני הראיתי לכם, הם אלמוגים של עומק, שבעצם אלמוגים בחושך, בים העמוק החשוק, ושם בעצם אין להם בחלצות שיתופיות, ולכן אין אפשרות למקרה של הלבנה. יש גם אלמוגים בים התיכון הרדוד, אבל הם אלמוגים שפחות בונים שוניות, ונושא הלבנה שם הוא פחות משמעותי עד היום. בים האדום, אצלנו במפרץ אילת, אז בעצם זה ים, זה שונית מאוד מיוחדת, שהיא כנראה עברה אבולוציה הדרגתית ארוכת שנים, להיות עמידה יחסית לעקה של חום, ולכן היום לא רואים שם סכנה של הלבנה. ויכול להיות שאם מסתכלים על תופעת הלבנת האלמוגים הארצית, סליחה, העולמית, אז בעצם דווקא מפרץ אילת שלנו בים האדום, אולי יהיה המקלט או המפלט או הפתרון לתופעת הלבנת האלמוגים העולמית, ואולי מציון תצא צורה, ודווקא ממפרץ אילת אנחנו נוכל, מה שנקרא, לחדש את האלמוגים בשוניות טרופיות אחרות, גם במקומות אחרים בעולם. איפה אפשר לראות מפות טופוגרפיות תת-ימיות? אז אתם יכולים להיכנס לאתר של המכון הגיאולוגי, ושם אפשר לראות בעצם את המפות הבטימטריות של הטופוגרפיה התת-ימית שהראיתי לכם כאן. מה גורם לעליית מספר המדוזות בים? זאת שאלה מצוינת, אבל כנראה שיש כמה דברים. דבר ראשון, זה הנושא של בעצם ההתחממות של הים.
והדבר העיקרי הוא כנראה התופעה של דיג היתר. ברגע שאנחנו בעצם פוגעים בטורפים ובמארג המזון הטבעי במערכת האקולוגית, אז גם מי שאוכל את המדוזות, ובעיקר אוכל את המדוזות הצעירות, בעצם נפגע, ואז המדוזות בעצם פורחות ומסגשגות, אז זה איזשהו שילוב של דיג יתר, עם התחממות של הים, עם קצת תופעות של זיהום, ואיזשהו שיבוש של האיזון הטבעי, גורם לפריחה של מדוזות ולעלייה של הצות. איך אתה מסביר שהים מתחמם יותר מהאטמוספירה? אז בעצם, כמו שאמרתי קודם, מזרח ים תיכון הוא בעצם אזור שיש בו יותר עידוי, והוא מושפע יותר מהאקלים המדברי שלנו. אבל באופן כללי, לים, למים, יש קיבול חום אחר מאשר לאוויר, ולכן הוא מגיב בצורה יותר קיצונית לשינויי האקלים. ולצערי, מזרח ים תיכון הוא בעצם באמת מתחמם בקצב יותר מהיר מאשר מקומות אחרים בעולם. משהו ששכחתי להגיד זה שאחד הבעיות, שככל שהים יותר מתחמם, אז גם אחוז החמצן בו יורד, ואז בעלי חיים שהתרגלו לקבל אחוז חמצן יחסית גבוה, נאלצים לצלול יותר לעומק, למים יותר קרירים, ולחפש אותו שם. זהו, אז יש פה עוד כל מיני שאלות, אבל מסמנים לי שצריך להיפרד. אז אני רוצה להודות לכם על ההקשבה, ושוב להזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו ולפייסבוק, וללמוד עוד על הים, ולהיות שותפים לשמירת הטבע הימי בעזרת אפליקציית Sea-Watch. ושיהיה לנו גם בריאות, וגם לנו, וגם לים. תודה רבה.